אי אפשר לעם ישראל. עם ישראל זה עם, עם אחד יחיד ומיוחד, באמת. כשם שאתה אחד, גם עם ישראל הוא אחד. עם ישראל זה עם, זה לב, זה אהבה, זה נתינה. אבל אם הייתי בא אליכם, אחים יקרים שלי, ואומר לכם, אחי, אנחנו צריכים להתחזק בשנאת חינם. לאהוב אחד את השני אהבת חינם. אתם יודעים מה הייתם אמורים לשאול אותי? היית אמור לשאול אותי, מושיקו, הרב, איך אני עושה את זה? נקודה ראשונה שאמרתי לכם, ללמוד כל יום הלכה בהלכות לשון הרע. כל יום, עושה לך בוואטסאפ, תשלח הלכה אחת בלשון הרע לחברים שלך. לשון הרע זה רעל שחודר ומתחיל בתקשורת, יורד לעם, מלכלכים, פוליטיקה, ואני הקטן מבטיח לכם. מבטיח לכם, זה לא הבטחה שלי, זה הבטחה של דוד המלך. מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. אתה רוצה פטור ממחלת הסרטן? רוצה אריכות ימים? דוד המלך אומר לך, מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. אתה אוהב חיים? טוב לך לחיות? אתה רוצה להאריך ימים על פני האדמה? נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. אוס! מילה לא לדבר. שום מילה אמרה לא לדבר. עד רבה ועד רבה ועד רבה. מילים טובות? אחי, אני איתך עד סוף כל הדרך. נקודה שנייה, מה שאמרתי לכם. הווה דן כל אדם לקו זכות. הווה דן כל אדם לקו זכות. הווה דן כל אדם לקו זכות. כל הזמן לחפש את הטוב שבאחר. לחפש את הטוב שבאחר. לחפש את הטוב שבאחר.